מיגל, אני עוסק בענף הטפטים קרוב ל-29 שנה. הבאנו לארץ חברה שמייצגת מדבקות קיר רב שימושיות. זה מדבקות שניתן להדביק ולהסיר אותן, ומדובר על המוצר בשם וול פופס. וול פופס זה מוצר שהוא מבוסס על עיגולים ריבועים בפסים. ניתן להסיר אותו ולהדביק אותו מחדש בלי לפגוע בקיר. זה מוצר שנותן לכל אחד לעשות את העיצוב בפני עצמו. הניסיון האישי שלי הביא אותי לפתח מוצרים חדשים בשוק. לדוגמה, עיל בהתאמה עם טפט. אצלי בחנות תוכלו למסור כל סוגי הטפטים. טפטים מהחברות הכי יוקרתיות באירופה, טפטים על בסיס נייר, טפטים על בסיס ניילון, טפטים על בסיס בד, פרחים, פסים, ריבועים, כל סוגי הטפטים, טפטים עם התאמה עם בדים. הלקוח יכול לבחור את הטפט באופן אישי ולבקש שאני אהפוך את הטפט שמיועד לקיר ולבד למדבקה. אז הוא יכול להשתמש בו בארונות, בזכוכית, בפח, בכל שטח בעצם. היום יש לכם אפשרות להדביק טפטים על הרצפה ולרקוד עליהם. נשמע מוזר, לא הגיוני, אבל היום קיים טכנולוגיה לציפוי רצפה על גבי טפט. לא כל טפט מתאים לכל קיר. יש השפעה של האור, יש השפעה של סוג השטח, יש השפעה על טיב הצבע שיש בקיר. התקנת טפטים לא פחות חשובה מבחירת הטפט. יש לציין שרק אני עושה את ההתקנות. אני עושה בדיקה יסודית במה מורכב השטח שאני אמור לבצע את ההתקנה. אם יש לעשות תיקונים, אם יש להכין מחדש את הקיר, אם יש להוריד את הצבע הקיים, גם הלקוח מקבל הסבר מקצועי איך לבצע את העבודה בעצמו. יש לנו הרבה לקוחות שלמדו לעשות את זה לבד. כעיקרון אי אפשר להדביק על כל משטח, אבל אם יש אלמנטים שאני אמור להתמודד בהם, כמו ברזל, פח או זכוכית, דרכי תמצאו פתרון.